רבי נחמן ברסלב כותב, די, מהי שיחת חברים? רבי נחמן כותב, די לך, מה זה שיחת חברים? אומר רבי נחמן שהגבוהה מכל המעלות שיש בשיחות שבבני אדם. יש שיחה שהמעלה שלה היא הכי גבוהה בכל השיחות שאנשים מדברים. לפעמים אתה נפגש עם חבר רסי, אתה מדבר איתו, מספר לו, מספר לך, שואל אותו, מתייעץ איתו. אבל דע לך, יש מעלה בשיחות, יותר מכל השיחות שיש בעולם, כי זה שיחת חברים. כי יש שיחה לבטלה, יש שיחת חול, יש שיחות חולין, יש כל מיני שיחות לשון הרע, יש כל מיני שיחות שלא מובילות לשום דבר טוב. אבל יש שיחה שהיא מובילה רק לטוב. היא יוצא ממנה רק טוב. אומר רבי נחמן, נקלט, שיחת חברים. אומר רבי נחמן, אנשים היו מוכנים לשלם דאז, לפני 250 שנה, היו מוכנים לשלם כל עון שבעולם, להיפגש לכמה שעות של שיחת חברים. אנשים היו מוכנים לשלם, מסי, על היום חמישי שפה ישבנו, אנשים היו מוכנים לשלם מיליארדים, מיליונים, עון, כל עון שבעולם, כדי לשבת בשיחת חברים. אומר למה? מה הגדרה לשיחת חברים? בואו גם נלמד אנחנו שאם מחר אתם תיפגשו בתור נשים, או אתם נפגשים בתור חברים, או משפחה נפגשת, שולחן שבת, איך להוציא שיחת חברים? מה זה שיחת חברים? שיחת חברים, אומר רבי נחמן, זו שיחה שאדם פורק לחברו, איש לרעהו את עולו. אחד בא מספר לשני את הכאב שלו. ואין זה שופט את זה. עכשיו זה שאתה מספר לי שיש לך בעיה, או שאתה חולה, או שאתה משהו אצלך יש לך תאווה, אני לא שופט אותך. אלא מקשיב לחברו, הוא מבין את חברו, הוא מנסה להסבירו ולתקנו, ושותף איתו במה שהוא אומר. אז את חבר עכשיו משתף אותך, אני מספר לך. אתה לא אומר לו, יא כופר, יא רשע, אין, אתה לא יהודי, דה, זה לא. מה שיחת חברים? שותף לכאב של חברו. חבר משתף אותו, הוא חבר איתו, הוא שומע אותו, מצדיק אותו, מרים אותו, משבח אותו, מעלל אותו, מתקן אותו, הכל באהבה. שנאמר, חברתי אליך. מה זה חבר? אני חובר אליך. אם אני עכשיו נגדך בשולחן, אז אני לא חבר. נגדך זה הפך מחבר, זה חרם. אותם אותיות. אבל זה חרם. לכן מה זה שיחת חברים? זו שיחה שבסוף, אחרי שהיא נגמרת, אתה מצטער שהיא נגמרת, ומזה שאתה מצטער, שהיא נגמרת, מתחיל מזה משהו טוב. משהו קורה טוב מהשיחת חברים. משהו שעשית רע, אתה מוריד מעצמך. משהו שתכננת לעשות רע, אתה יותר לא תעשה. משהו שאתה עשית טוב, אתה מגדיל בך. זה שיחת חברים. משהו שהשתנה בך. לכן, מה כתוב? עשה לך רב, וקנה לך חבר. אם החבר של, אם הרב יכול להיות גם החבר שלך, הוא ודאי שהוא הרב שלך. אבל אם הרב שלך לא יודע להיות חבר שלך, הוא יהיה החרב שלך. זה לא הרב שלך. לכן, אדם שעושה לו גם מחר רב, תמיד שידאג שהרב הזה הוא גם חבר שלו, שיכול לדבר איתו פתוח, לספר לו, לפתוח את הלב אליו. כי אחד מהתנאים בשיחת חברים, אין אנשים נמצאים בבעלי דרגה זה מזה. זאת אומרת, בשיחת חברים אסור לקרות מצב שאסי ירגיש יותר ממני, אני יותר ממנו. ברגע שהוא ירגיש יותר ממני, אני יותר ממנו, איבדנו את השיחת חברים. זה כבר הוא בא לקבל עצה, הוא בא לפגישה, הוא בא לזה, זה לא! מה זה שיחת חברים? באותו גובה. אין ינק. מהלב. זה מה נקרא, לשים את הלב על השולחן. זה לדבר בגובה העיניים. אומר רבי נחמן, רבות טובות יוצא מזה. זה השיחה הכי מעולה בעולם. זה יוצא מזה טוב. לכן, אם יש לכם חבר באיזה שעה צרה, חבר שצריך איזה יצא טובה, שב איתו לשיחת חברים. שב איתו לשיחה, תחבור אליו. תבין מאיפה הוא מביא את זה, מאיפה הוא בא, מאיפה זה בא לו. תבין אותו. כי משיחת חברים טובה, אהובה, יוצא רק טוב. השאלה כמה טוב אתה מוציא מזה. אני רוצה להגיד לכם שאחרי יום חמישי שיצאתי מכאן, כמה תובנות היו לי. כמה תובנות קיבלתי. ככה דיברנו על זה ככה בדרך. כמה תעצומות נפש. כמה אמרתי, יום שישי אמרתי, וואלה, רציתי להתקשר לדבר, אני אגיד לו, אני בא לשם, ואחר כך אני חוזר הביתה. היי כזה. על מה לא דיברנו? כל אחד הביא דעתו. כל אחד הביא את הרגשות שלו. כל אחד הביא את התחושות שלו. ובסופו של דבר, השתבח שמולד, יצא מזה רק טוב. אז שתדעו לכם, השיחה הכי גבוהה בעולם זה שיחת חברים. אם מחר אתה מרגיש כאב בלב, בנפש,
ויש לך חבר שיש לך למי לפרוק, למי לספר, אחד שאין לו אינטרס איתך, אין לו איזה מגע שהוא יגיד לך תשובה לפי מה שנוח לו, אלא לפי מה שטוב לך, ומה שהכי טוב לך, זכית שיש לך חבר טוב. כי היום חבר טוב יותר טוב מהכל בעולם, תאמינו לי. היום חבר טוב יותר טוב מהכל. אם יש לך חבר טוב, יש לך הכל. אדם שאין לו חבר טוב, אין לו כלום, הוא מסכן. אדם שאף אחד לא רוצה להיות לידו, הוא אדם מסכן. אדם שכולם רוצים בקרבתו, זה אדם שידוע שיש לו לב טוב, שהוא חבר טוב. דעו לכם, מי שיש לו חבר טוב זכה, כי חבר טוב זה מעלה גדולה. חבר טוב יוציא אותך מצרה, שלפעמים כסף לא מוציא אותך. חבר טוב יוציא אותך מדיכאון, שאחלה פסיכולוג לא יוציא אותך. תאמינו לי, תקשיבו למה שאני אומר לכם. אם יש לכם חבר טוב, אל תאבדו אותו בשביל אף אחד. אף פעם. כי לא כל יום מוצאים חבר טוב. רבנים יש מאות אלפים. אנשים לא חסר בעולם, אבל חברים טובים כמעט ואין, במיוחד בדור שלנו. תאמינו לי, אם יש לך חבר שאתה מרגיש שהוא באמת אוהב אותך, אכפת לו ממך, הוא שומע את הכאב שלך והוא, אני מכיר בן אדם, אלירן, שגר במדינה אחרת, 4 שעות טיסה, שהוא שמע שלחבר שלו רע והוא ידע ששיחת טלפון לא תעזור לו, הוא קנה כרטיס ועלה על טיסה. ישב איתו 3 ימים, בימים האלה שתו ביחד, אכלו ביחד, פתחו שולחן כמו שאומרים. אחרי 3 ימים הוא חזר הביתה, בשדה תעופה הוא מספר לו, הוא אומר לו, תקשיב, עד שנפגשנו ב4 חודשים עם פסיכולוגים, פסיכיאטרים, כדורים, סמים, אומר, 3 ימים איתך, מה שאסור לי, שום דבר מה שהתנסיתי, לקחתי, טעמתי, הררתי, אישנתי ואכלתי ושתיתי לא עשה לי. זה המעלה בתורה של שיחת חברים. שיחת חברים פותרת הכל. אדם בחיים יש לו מסעות, יש לו כבד לו על הנפש, יש לו כל מיני מועקות, כל מיני קושיים. זה כמו מסעית שיש לה מסע כבד. היא עכשיו קשה לה לעלות. אבל אם היא תוריד את כל המסע שיש לה למסעית, יהיה לה קל לעלות כל עלייה. את כל העליות. לכן אם יש לכם שיחת חברים, יש לכם חבר טוב, שבו לשיחה. שבו לשיחה. אם הוא בן אדם, שב איתו לשיחה. זה פותר הרבה. זה פותר כמעט הכל.